Hello, humans. Here you can see all of my friends. We came here to entertain you. אז החוק הראשון אומר רובוטים לא יפגעו בבני אדם, החוק השני אומר רובוטים תמיד יעשו מה שאומרים להם אלא אם כן זה פוגע בבני אדם, והחוק השלישי אומר רובוטים תמיד ישמרו על עצמם אלא אם כן זה עומד בניגוד לחוק השני או לחוק הראשון. אני פרופסור גל קווינקה, המחלקה למדעי המחשב. אני עוסק בבינה מלאכותית וברובוטיקה. מה שמעניין אותי זה איך לגרום לרובוטים לתפקד כחלק מקבוצה. אני, מה שאני מחזיק עכשיו ביד, זה אחד מ4 שחקני הכדורגל הטובים ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל. לכל רובוט יש שם. זה Evil. הם הגיעו 3 פעמים למונדיאל, ואין שום הפעלה מרחוק, שום דבר. הם שחקו כדורגל, כדי לדעת איפה הם נמצאים, הם צריכים להסתכל. זהו, עכשיו רוצו. המשיכה לרובוטים התחילה בגיל מאוד מאוד צעיר, בזמודה בעיתון ראיתי את הרובוט הזה שיוצא, ומאוד רציתי שיתנו לי אחד, ואבא שלי שאל שאלה מאוד הוגנת, הוא שאל, אבל מה זה עושה? התשובה הייתה כלום. מאז אני מתעניין במה רובוטים יכולים לעשות, אז כל הדברים האלה שאנשים נוטים לא לעשות אותם כשהם לא רוצים, 3 המ"מים, מלוכלך, משעמם, מסוכן, אז שרובוטים יחליפו אותם. ועכשיו השאלה גם אם אתה נותן לרובוט כלי נשק או לא. יש איזו נטייה לבלבל בין בינה לבין תודעה. זה שיש לי מכשיר מאוד חכם לא אומר שמותר לו לקבל החלטות לבד. זה דורש כבר מודעות. יש כאן המון אני בתוך הסיפור הזה והוא לא קיים. עכשיו מיד השאלה מתבקשת זה האם אנחנו רוצים לשים ברגשות. אני לא רואה שום סיבה למה אני רוצה שאוהב אבק שיום אחד מחליט שנמאס לו, הוא מפחד מג'וקים. זה תחום של בינה מלאכותית, ישראל היא מעצמה ענקית. יש אנשים שנקשרים למכונות, יש אנשים שלוקחים את השואב אבק שלהם לטיול המשפחתי כדי שהוא לא יישאר לבד מסכן בבית. נשבע לך שיש. הרבה פעמים אנשים באמת מצפים לראות במעבדות משוגעים כאלה שיושבים כל היום וחושבים על איך להשתלט על העולם דרך הרובוטים דמויי הטרמינטור שלהם, וזה פשוט לא זה. לא. הוא נמצא כאן בלי עליו חיוכים.